לכם, בכמה מקומות בעולם מתבצע בשעה זו רצח שיטתי של אזרחים חפים מפשע בשל שיוך אתני, לאומי ודתי. עולם פוליטי, אנחנו במשדר מיוחד, בו ננסה לבחון מי הגופים האחראים למנוע רצח עם, האם הם עושים עבודתם נאמנה או שזו משימה בלתי אפשרית כשהאינטרסים של המדינות עומדים מנגד. שלום למזרחן אסף רגב, אלון ולן, מהערוץ הראשון וחטפתנו יאנה סורדנה. אז אלו זירות אמורות להדאיג אותנו ואת הגופים שאמורים למנוע פשעים נגד האנושות. אסף רגב, נתחיל איתך. אני אתחיל כצפוי בסוריה. נתונים רשמיים, גם של ארגוני זכויות אדם בינלאומיים וגם של ה-CIA האמריקאי, מדברים על ארבע קטגוריות, על הרוגים, פצועים, פליטים ונעדרים. אני חושב שאם אני אתן את כל המספרים של אותן הקטגוריות, אנחנו נקבל את תמונה שתואמת להגדרות שציינת בראשית דברייך. מדובר על כ-150 אלף הרוגים, על כ-2 מיליון פצועים, על 7,900,000 כמובן פליטים בסוריה ומחוץ לסוריה, ועל 55,000 נעדרים. אני חושב שבאוכלוסייה של 23 מיליון בני אדם בסוריה, כשמסתכלים עליה לעומת הנתונים, ההגדרות הן מאוד חדות וברורות. כן, אז אלון, זה מה שקורה בסוריה, אבל אנחנו יודעים שבאפריקה המספרים הם הרבה יותר גבוהים. כן, טוב, יש כמובן, נדבר על זה בהמשך, את הסיפור של מקרה של רואנדה, שעכשיו ציינו 20 שנה לטבח שם, שנהרגו כמעט מיליון בני אדם. אבל גם היום, בימים האלה, מתבצעים רציחות המוניות של תושבים, של אזרחים, של ילדים, של נשים, בסודן, בדרום סודן. אנחנו שומעים בימים האחרונים ששבטים משמידים שבטים אחרים, ברפובליקה של מרכז אפריקה, בקונגו, בניגריה יש מלחמה דתית נוראית בין נוצרים למוסלמים, ושם הורגים מאות בני אדם בשבוע לפעמים. בסופו של דבר, אפריקה היא מדממת, מדממת מאוד, גם אחרי רואנדה. כן, יאנה, ואת לוקחת אותנו למקום אחר. כן, נראה לי שבמרכז העולם כרגע ובזירה הבינלאומית מתעניינים מאוד במה שקורה במזרח אירופה ובעיקר באוקראינה בעקבות המשבר שנוצר עם רוסיה, ואנחנו רואים שהסוגיה האחת של הנושא הזה, של המשבר, היא למעשה הרצח התבצע בקייב, ברחובות קייב, לפני כמה חודשים על ידי הממשל שם. וסוגיה נוספת היא למעשה סיפוח בכוח של שטחים של מדינה אחרת, שאין לזה אולי כל כך מענה, ובסופו של דבר גם בעקבות זה יש משברים כמו שאנחנו רואים עכשיו של פליטים, כבר מספר אלפי פליטים שבורחים מהאזור הזה כמו חצי האי קרים. כן, אחד הגופים שתפקידו למנוע את אותם פשעים הוא מועצת הביטחון של האום. בכתבה הבאה ניסינו לבחון האם הוא ממלא את חובותיו. הנה הכתבה. לאורך ההיסטוריה ידע העולם פשעים נגד האנושות. מעשי רצח שתכליתם הייתה השמדת קבוצות שונות באוכלוסייה. כ-70 שנה קיימת מועצת הביטחון של האום שתפקידה לשמור על השלום והביטחון בעולם. על פניו נראה כי קיום גוף כזה הינו חשוב, רק שבחינה של הדברים מעלה סימני שאלה ותמיהות לגבי התערבות המועצה במעשה טבח רחבי היקף. כך למשל ברואנדה, במשך שנים התנהל שם רצח עם. ההתערבות של המועצה הייתה מינורית. רואים את זה גם עכשיו, בימים אלה ממש בסוריה, שם אנשים מטווחים מדי יום. המועצה ניסתה להעביר החלטות אך נכשלה בעברתם, ובכך גם במשימתה להגן על חייהם של מאות אלפי בני אדם שנרצחו. The United States is disgusted that a couple members of this council continue to prevent us from fulfilling our sole purpose here. addressing an ever deepening crisis in Syria and a growing threat to regional peace and security. באחד מהראיונות שלה לאחר סיום תפקידה באום אמרה סוזן רייס שההיסטוריה תשפוט בחומרה את התנהלות המועצה. היא ביקרה בחריפות את רוסיה וסין שבמספר הזדמנויות שונות בהן החברות במועצה ניסו להטיל סנקציות על משטרו של בשאר אסד, הן השתמשו בזכות הווטו. Russia and China did not vote based on the existing realities, but more reflexive attitude against West or against certain demands. גם כלפי ארצות הברית הופנתה לו פעם ביקורת על השימוש בזכות הווטו שלה בהחלטות שנגעו לישראל ולסכסוך הישראלי-פלסטיני. לצד היעדר התערבות שנובעת מאינטרסים שונים,
עולה סוגיה נוספת. מה קורה עם אותן מדינות שנמצאות במועצת הביטחון והן צד בסכסוך? ניקח לדוגמה את המשבר בין אוקראינה לרוסיה. לשולחן המועצה הגיעה הצעת החלטה שקובעת כי משאל העם על עתידו של חצי האי קרים לא תקף. 13 מדינות הצביעו בעד הצעת ההחלטה, אך שימוש של רוסיה בזכות הווטו שלה סיכל את המהלך. Each time Russia takes these kinds of steps that are designed to destabilize Ukraine and violate their sovereignty, that there are going to be consequences. Наши партнёры тоже понимают, что санкции это контрпродуктивный инструмент, и если будет принято такое решение в западных столицах, значит это будет их решение. То, что это не будет способствовать взаимным интересам, интересам бизнеса, интересам в целом развития нашего партнерства, это факт. ניגשנו למצוא תשובות במגילת האום. האם מדינות שחברות במועצה והן צד בסכסוך יכולות להצביע ולהחליט בעניינן? סעיף 27 מראה כי המדינה חייבת להימנע מהצבעה, אך המציאות כאמור הראתה לנו אחרת. לאורך השנים נשמעים יותר ויותר קולות לבחון האם מועצת הביטחון של האום איבדה את הרלוונטיות שלה, והאם היא צריכה לעבור שינוי ארגוני, שכן המצב בין המעצמות החברות במועצה הינו מורכב, מה שמוביל לרפיונה. כן, אז למועצת הביטחון של האום אין ממש שיניים, אבל האם יש אלטרנטיבות אחרות? תראי, דובר על איזושהי רפורמה ארגונית במועצת הביטחון של האום. הכוונות טובות, הבעיה היא כמובן עם הכלים. צריך לבצע, לדעתי, שינויים תקנוניים. זאת אומרת, האום קיים כבר עשרות שנים, כנ"ל מועצת הביטחון של האום. מה קורה לאחר חודש של משבר בסוריה? מה קורה לאחר שנה של משבר ברואנדה? זאת אומרת, הכוונות תמיד טובות והישיבות תמיד ארוכות ומחויכות. התקנונים צריכים לקבל איזשהו תוקף. אני אפילו לא מדבר על שיניים, מכיוון שאת הנעשה אין להשיב, אבל אם מדינה תדע שלאחר שבוע, שבועיים, שלושה, חודש, חצי שנה של אירועים, יש איזושהי חרב, ולו דקלרטיבית, שמתנוססת מעל הראש, יכול להיות שזה יפחית, א', את הרצון להיכנס, ב', את מספר ההרוגים. אז אתה אומר את הנעשה אין להשיב. בואו נשמע דברים שאמרה המזכ"לית אמנסטי לפני 9 שנים. היא התריעה על מה שקורה בסודן. בואו נשמע את הדברים שלה. The government of Sudan betrayed the rights of its own people by launching a campaign of rape, killings, destruction and displacement. But the UN also betrayed them by doing too little. כן, אלון, אז מאז נרצחו שם אלפי בני אדם וכלום לא השתנה. מועצת הביטחון היא בסך הכל סינרגיה של כלל החברות שלה. עכשיו, זה סינרגיה, אבל בעצם כלל החברות שלה לא בדרך כלל, לא רוצות בדרך כלל להתערב במקרים של רצח עם. כשהרצח עם ברואנדה לפני 20 שנה, ארצות הברית לא כל כך רצתה להתערב. עכשיו, זה היה כולה 3 חודשים. ואנחנו, 3 חודשים שבהם נהרגו בין 500 אלף למיליון בני אדם. וארצות הברית גררה רגליים, צרפת, הרואנדים עצמם אומרים שהיה להם חלק במה שקרה שם. הם מאשימים אותם בסיוע לשבט ההוטו. לצרפת יש זכות וטו במועצת הביטחון. זאת אומרת, צרפת בטוח לא תעשה משהו במקרה הזה. גם במקרים אחרים אנחנו יכולים לראות שארצות הברית, המדינות האחרות שם גוררות רגליים. במקרה של סוריה, אז יש את הסורים אומרים, למה שאנחנו נעשה משהו? בסופו של דבר יש את רוסיה, יש לה זכות וטו במועצת הביטחון. היא תפעיל את הזכות הזאת ולא יקרה לנו שום דבר. כן, אז יאנה, יש את זכות וטו, אבל זה מוביל אותנו גם לזה שמדינות מסוימות החליטו להטיל סנקציות אישיות. כן, בהחלט. אני חושבת שבכלל לאור חוסר היכולת של הארגונים הבינלאומיים, סנקציות זה אולי הפתרון האופטימלי, הפתרון האולטימטיבי, שבהחלט בתקופה האחרונה משתמשים בו הרבה, וכשרוצים זה כן יכול להצליח. אנחנו ראינו את זה באיראן, ראינו שתוך 3 שנים הצליחו לרסק את הכלכלה האיראנית לאור תוכנית הגרעין המתפתחת שם. אנחנו רואים את זה במבחן התוצאה כרגע ברוסיה, שלמעשה יש פה כמה צורות של שימוש בסנקציות, גם סנקציות אישיות, גם החרמה של
המדינה מהארגונים הבינלאומיים, וגם סנקציות שמוטלות על המגזרים הכלכליים, המגזרים העסקיים של המדינות, שבסופו של דבר הדברים האלה כן יכולות להיות אפקטיביות, הסנקציות יכולות להיות אפקטיביות עד כמה שהמדינה רוצה ללכת רחוק, ובמוקד בסוגיה הזאת יש לנו את ארצות הברית והאיחוד האירופי, שהם בעיקר הארגונים, המדינות משתמשות בסנקציות. כן, ויש גם את הזרוע המשפטית שתפקידה לטפל במשברים ולשים את המנהיגים שסרחו מאחורי סורג ובריח, זה כמובן בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג, אז האם יש לו מספיק כלים? את זה נבין בכתבה שהכנת. במטרה למנוע משברים בינלאומיים, בעשורים האחרונים לצד ארגונים פוליטיים, קמה מערכת משפט בינלאומית בין היתר בדמות בית הדין הפלילי בהאג. כידוע, הסעיפים שבית הדין נוגע בהם הם השמדת עם, פשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה. עם זאת, מקרים שהפכו להיות שוב רלוונטיים כמו סיפוח שטח בכוח או פלישה צבאית שקרו במציאות, אלו סימן שאלה סביב סמכויות ואפקטיביות בית הדין. רוסיה! רוסיה! תיאורטית, תיקון אמנת רומא שעל בסיסה קם בית הדין מאפשר לטפל בתוקפנות מדינית. אך את התיקון השררו עד כה 11 מדינות בלבד, מה שמותיר את ידיו של בית הדין בנושא כבולות. Українська держава знайде всіх зачинщиків сепаратизму. Ми знайдемо всіх через рік, два, притягнемо до суду і будемо судити в українських і міжнародних судах. כידוע, בין ההכרזות למציאות בעולם פער גדול. למעשה, סמכויות בית הדין גם לא חלות על המדינות הרבות שנמצאות בסכסוך כעת, דוגמת רוסיה ואוקראינה. זאת מסיבה פשוטה. המדינות האלה אינן חברות בבית הדין, כאשר יש לו סמכות משפטית רק לגבי המדינות החברות. קיימת האפשרות שמועצת הביטחון של האום תפנה את המקרה לבית הדין באופן חריג, אך שם, כידוע, הווטו הרוסי יחסום זאת. Ни для кого не секрет, что Российская Федерация проголосует против предложенного проекта. גם בעניין סוריה, שם במשך כמעט 4 שנים מתנהלת מלחמה אכזרית, אין לבית הדין איך לסייע. גם סוריה אינה מדינה חברה בבית הדין. אי חברותה של סוריה בארגון לא מעוררת פליאה רבה. אך מתברר שאף מדינת העולם החופשי, ארצות הברית, נמנעת מלהכיר בתוקף בית הדין. סיר, סיר, יל בשיר! כך שמתוקף סמכותו מאז שקם, בית הדין מתמקד בעיקר במשברים במדינות אפריקה. הבעיה היא שגם את גזרי הדין עליהם הכריע, הוא לא ממש יודע לאכוף. למוסד הבינלאומי אין משטרה משלו, והוא מסתמך על אכיפת חוק מקומית. כך לדוגמה, למרות הרשעתו של נשיא סודן עומר אל-באשיר, הוא עדיין לא נעצר. כל זה מסתכם בבעיה עיקרית ועמוקה של מוסד בית הדין. הוא לא באמת גוף מרתיע ממעשי העתיד, וגם לא מונע מקרי ההווה, כאשר המקרים נבחנים בדיעבד ובמשך שנים ארוכות. וכשרוב הפשעים לא באמת נאנשים ואחרים נאנשים אחרי שהזיכרון העולמי נוטה כבר לשכוח אותם, הם מתרחשים שוב ושוב. אז שוב אנחנו נחשפים בעצם לגוף שאין לו יותר מדי השפעה. נכון, ולא רק שאין לו יותר מדי השפעה, פה כבר מדובר בהוספת חטא על פשע. מדוע? כי האום, דיברנו על מועצת הביטחון, בית הדין הבינלאומי לצדק, שהוקם במקביל לאום, בא להיות משופר על ידי בית הדין הבינלאומי הפלילי בהאג. הראשון אמור לדבר על מדינות ועל צדק. מהי המדינה? מהי סוריה של היום? מהי עיראק של היום? מהו בכלל הצדק, אם אפשר לחמת אותו? בית הדין הפלילי היה אמור לטפל בדיוק בכל העניינים הללו. לטפל באנשים, לטפל באירועים ספציפיים, ושוב, אושרה, אנחנו חוזרים לסוגיית התקנון. כן. נגיד שהגנרל עומר חסן אל-באשיר, נשיא סודן, סרח והוא סרח. מי יוצר אותו? איך מגיעים אליו? כשהוא יוצא מהמדינה, כשהוא נשאר במדינה, יורדים מלאכי שרת מהשמיים ושולפים אותו לטובת אלויס מורנו או קמפו, התובע הכללי,
עוד פעם, שיניים זה דבר טוב, כאשר הן מעוגנות בתקנון, ויש מי שיבצע את התקנון. כן. אחרת תהיינה שיניים שתצטרך לרופא. ואלון, אנחנו מדברים על תקנון, אבל אנחנו רואים שגם מעשי העבר לא מרתיעים את המנהיגים היום. עומר אל-בשיר הוא מבוקש. ראינו צ'רלס טיילור הגיע לשם. ראינו פושעי מלחמה מהמלחמה ביוגוסלביה מגיעים לכיסא הנאשמים בבית המשפט הבינלאומי. אבל האם זה ממש מפחיד אחרים מלהמשיך ולעשות מקרים כאלה? לא, יושב לו אדון אסד בארמון שלו בדמשק, ואומר, רגע, יש לי גיבוי של חברה במועצת הביטחון, ואני יכול לעשות מה שאני רוצה, והם ימנעו ממני מלהגיע משם. אז בסופו של דבר, אם יש לך גיבוי בינלאומי, ואם אתה מצפצף על החוק הבינלאומי, אז לא יקרה לך שום דבר. כן, ויאנה, יש מצבים מסוימים שמאפשרים לבית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג להיות עם יותר השפעה. כן, קודם כל צריך להגיד שמאוד חשוב שלבית הדין בהאג, כלמוסד בינלאומי, אין את ההכרה בחסינות דיפלומטית, חסינות פוליטית של מנהיג כזה או אחר ממדינות העולם, בניגוד לבתי המשפט המקומיים. דבר נוסף שהוא חשוב לאור העובדה שלמעשה הצטרפות לבית הדין בהאג ואישרור אמנת רומא זה תהליך מאוד ארוך. יש מדינות שלמעשה, ויש סעיף כזה, שלמעשה מדינות יכולות לאשר את הסמכות של בית הדין לתקופה מסוימת, לתקופה הזאת למעשה של משבר כזה או אחר, הם מכירים בסמכויות של בית הדין, וכך למעשה אפשר באמת לחקור את הפשעים שהתבצעו בתקופה הזאת. עם זאת, השימוש בסעיף הזה יכול להיות גם לרעה, וצריך להבין את זה, כך שבהחלט יש פה בעייתיות וכפילות של שירות של מדינות כאלה ואחרות. כן, אז לנוכח אוזלת ידם של הגורמים הרשמיים, אולי המאה ה-21 ורשת האינטרנט נותנים תשובה חדשה דרך מגסטארים ומובילי דעת קהל, כמו מה שעושה השחקנית אנג'לינה ג'ולי. הנה. Have women been facing much abuse inside Syria? خصوصاً لجازة معتقل أو مطلوب, أو ابن معتقل أو مطلوب. And they target the woman in revenge? هلا إذا الزلمة مختفي مرته موجودة بياخدوا مرته مشان تعترف وين جوزها. وين جوزك؟ إذا عنده ولد صغير بياخدوا ابنه, ما عنده وين جوزك؟ بدون ياخدوا فزعوا فيها, الضرب, الاغتصاب, كل شيء, ما بيخلوا شيء. إنه ليش ما حد عم بوقف مع الشعب السوري؟ إذا يساومك فلسطين؟ ما حد عم بيساعدنا خالص, بيقولوا بدنا ندعم, بدنا نعمل, بدنا نساوي, بس ولا شيء. اجتماعات وتنديد وبأشد الكلمات وكله على الفاضي. يعني أنا يعني نرجع لبلادنا, يتحسن هالوضع ونرجع لبلادنا, اهم شيء نرجع لبلادنا. يعني هون الاوضاع بالمره مو بس, هون في امان انه مشان جوزي واولادي, اما هنيك كان غير. يعني ראה, קוזין, אתה מצטרף אלינו. הרשת החברתית ידועה במעלותיה, אך יש לה גם לא מעט חסרונות. כן, אושרה, אנחנו קודם רק נגיד מילה על המעלות. ראינו כאן את אנג'לינה ג'ולי בכתבה הקודמת. באמת הרבה סלבריטאים, שחקנים וגם אנשי דעת קהל כאלה ואחרים מובילים איזשהו שיח, מנסים להעלות את הנושא הזה של רצח העם בעולם, בעיקר באפריקה ובאסיה, לשיח הציבורי העולמי, ומצליחים לעשות את זה, גם מגייסים כספים, והרבה דרך הרשת. למה דרך הרשת? כי שמה נמצאים מרבית אזרחי העולם. שמה אפשר להגיע אליהם בדרך אפילו לא מתווכת, סרטונים שעולים לשם, רצון גם לגייס כספים. הרבה מהמפורסמים האלה חברים בארגון שנקרא Not on our watch, לא במשמרת שלנו, והם מגייסים את המודעות של העולם, והם מצליחים לעשות זה, גם תורמים כספים, אבל לא באמת משנים את המצב במדינות האלה. ואושרה, דיברנו על הכישלונות או הדברים הקשים שמגיעים עם הרשת, אז גם הדברים הטובים שסוחפים אנשים ומעלים את השיח, הם גם הדברים שיכולים ליצור שנאה ברשת ורצון לגרור אנשים למעשים קיצוניים, כמו שראינו רק לפני מספר שבועות בקנזס, בו נרצחו שלושה יהודים במרכז יהודי בארצות הברית. אז בואו נראה את הכתבה שהכנו על השנאה שעוברת דרך הרשת. The Jews have an amazing power for sniffing out weaknesses in others and then figuring how to turn those weaknesses to their own advantage. למרות ש-90% מהם לא פגשו בחייהם יהודי, רוב הפולנים מאמינים שישנה קונספירציה יהודית להשתלט על העולם. הגיוני? מבט בתוך הרשת מראה שווה איך. Jews are hated first and foremost because they are corruptors. They're hated because instead of doing their own dirty work like the gypsies, they deceive and manipulate us into doing it for them.
דוח האנטישמיות לשנת 2013, שהונח על שולחן הממשלה, רגע לפני צאת משלחת החקים לפולין, מדגיש כי המקום בו האנטישמיות משגשגת ומתפשטת בקלות רבה לכל העולם, הוא הרשת. מאוסטרליה ועד ארצות הברית, גילויי האנטישמיות ברשת הופכים לאלימים ובעלי השפעה חזקה יותר על חיי היהודים בתפוצות. ולשלטונות החוק אין אמצעים להתמודד עם המגמה. אווירת השנאה ברשת מעודדת גולשים צעירים להפיץ את שנאתם לעולם. זהו מליק נערם, צעיר מוסלמי שפרסם סרטון בו הוא קרא לגולשים להרוג את היהודים באשר הם מתוקף הצו האלוהי. Et diront justement aux musulmans, aux Abdullah, donc appelleront le musulman le serviteur d'Allah, il y a derrière moi inna min wara'i, il y a derrière moi un juif, vient donc le tuer, sauf l'arbre de Raqad qui fait partie des arbres des juifs. נערם, שלא נעצר בגין דברים אלה, פרסם בדף הפייסבוק שלו כי הוא מעריץ ומושפע מהקומיקאי הצרפתי ומכחיש השואה דיודונה. דיודונה הוא מי שעומד מאחורי תנועת הקנל, שזכתה גם לכינוי מועל יד הפוך, והפכה לסנסציה של ממש ברשתות החברתיות, עם אלפי חיקויים ברחבי העולם. גניאל! אתם רואים כמו איזו מרשה למדיה, ג'וסקה לה, ג'לור אמי ג'וסקה לה. לא רק באירופה לובשת האנטישמיות כסות חדשה, גם בדרום אמריקה צצות דרכים חדשות להביע את השנאה כלפי היהודים. L'aspiración de los sionistas no solamente estar en la ocupación de los territorios palestinos, sino que también tener una posibilidad de reserva para instalarse en el sur de Chile y el sur de Argentina. קטע זה לקוח מסרט חדש באורך מלא המופץ ברשת, ומטרתו להוכיח כי ישנה תוכנית על יהודית להקים מדינת מקלט באזור פטגוניה בארגנטינה. ¿Por qué los soldados después de hacer el entrenamiento militar van allí? Es un turismo entre comillas, pero organizado por el Estado de Israel con militares, con instrumental de mediciones topográficas y confección de mapas topográficos. גם בארצות הברית, שם הקהילה היהודית ידועה בקשרי החזקים עם הממשל, גילויי האנטישמיות רבים ומגוונים. והרשת הינה קר פורה למפיצי השנאה השונים. We cannot blame the Jews for the fact that we have a system of government which is so susceptible to corruption. Everything is done in sequence of 13, and again I draw your attention to the fact that you have 13 stars here which collectively make up the star of David. There's a reason why. הרשת היא המדיום האהוב על האנטישמים החדשים. אט אט הם נוטשים את הרחובות והכיכרות ומפיצים את שנאתם ברשתות החברתיות. קהל היעד הוא רחב, התכנים זולים וקלים להפקה, ובעיקר החוקים נגד הפצת האנטישמיות לא חלים עליו. והשאלה העומדת בפתחו של העולם הנאור כיום היא, האם בכלל אפשר לעצור את האנטישמיות ברשת? שאלה טובה, שנאה ברשת, יניר קוזין, תודה רבה. תודה רבה. ולקראת סיום אנחנו עם מבט קדימה, אז מעתה ההסתה יותר ויותר תהיה ברשת? אם אני אתכתב עם הסיפה של הכתבה של יניר, נשאלה השאלה האם אפשר לעצור את האנטישמיות ברשת. אני רוצה להרחיב את היריעה, האם אפשר לעצור משהו ברשת? זאת אומרת, בין אם מדובר באנטישמיות, בין אם מדובר בשנאה גזעית על איזשהו רקע אחר, העניין של השימוש ברשת האינטרנט הוא זול, הוא זמין, הוא אנונימי, אנשים יושבים במקום א' ומשדרים מנקודה ב' והשרתים נמצאים בכלל בנקודה ג', אני הייתי נותן לזה איזושהי כותרת, אנונימוס של שנאה, או אנונימוס של הסתה. קשה מאוד להגיע אל האנשים, המרחב הווירטואלי יושרה, לא לחינם, לא נקרא המרחב הווירטואלי, על דבריו הטובים ועל הדברים הרעים שבו, כמו הסתה. כן, אלון? כמו שהמצאת הדפוס גרמה לכך שההשכלה התרחבה, הגיעו ספרים וכתבים להמונים וגרמה להם להשכיל, ככה האינטרנט יכול לעזור להם להשכיל, אבל גם להפיץ את השנאה שלהם. כל בן אדם שיושב באיזשהו מרתף, כל ילד שיושב באיזשהו מרתף, יש לו בעצם, הוא כמו
הדיקטטורים של פעם, הוא יכול בעצם לדבר עם ההמונים, להפיץ את השנאה שלו, זה יכול להיות גם דבר טוב, הוא יכול גם להפיץ דבר טוב, אבל במקרה שלנו הוא יכול להפיץ מסרים מאוד מאוד שליליים. ממש כלי נשק. כן, וזה יכול להיות משהו, מאוד מאוד קשה להגיע להאקרים האלה, גם בנושאים אחרים, בנושאים כלכליים, פריצות כלכליות. היום ישראל, מדינות אחרות, מתמודדות עם הנושא של אנונימוס, ואף אחד לא יודע בדיוק מה זה אנונימוס, זה איזשהו ארגון אמורפי. אפשר להילחם, אפילו עם אל-קאידה אפשר להילחם, יודעים שאיפה הם נמצאים ולהגיע אליהם, עם אנונימוס לא יודעים בדיוק מה הם רוצים, מי הם, מה המטרה שלהם. מאוד מאוד קשה להילחם עם זה, מאוד מאוד קשה להגיע לאנשים האלה. יאנה, מילת סיכום שלך? אני חושבת שדווקא אם אנחנו ניקח את הצדדים החיוביים של הרשת, אפשר לקחת את זה עוד יותר רחוק ולהגיד שלמעשה הרשת אולי משרתת ועושה את העבודה של הארגונים הבינלאומיים באסיפת מידע ובאסיפת העובדות בשטח שמאשרות עובדות כאלה ואחרות. לדוגמה, בדיוק מה שעכשיו קורה ברוסיה, אנחנו יכולים לראות שכל הדיונים, גם במועצת הביטחון, גם בדיונים שהיו בז'נבה, למעשה המנהיגים של העולם מביאים את העובדות שהאנשים האזרחים אוספים ברשת של שיתוף פעולה כזה או אחר בין בדלנים לממשלות, ולמעשה מתבססים על זה בשביל להכריע או בשביל לקחת עמדה כזו או אחרת. כך שבהחלט לרשת יש השפעה מאוד משמעותית גם על החלטות כן. ועמדות של המנהיגים. יאנה, אסף, אלון, תודה רבה לכם שליוויתם אותנו במשדר המיוחד הזה. תוכנית נוספת, כרגיל, שבוע הבא, להתראות.